Видите, в розовом платье, тут мне 41 год. И здесь я, почему хорошо вышла? Вот вы видите, что хорошо вышла? Я счастливая. Я пианистка. Я в Европу ездила. Ну, не скажу, что всю Европу. Нет, может быть, и третий не объездила, но приглашает. У меня очень большой стаж. И у меня была самая большая пенсия на тот момент. הם עבדו כל חייהם, 30 שנה ברוסיה, 20 שנה בישראל, והיום ההכנסה החודשית הממוצעת שלהם עומדת על כ-3,000 שקלים בלבד. עד לפני חצי שנה, לפחות הפנסיות שקיבלו מרוסיה עזרו להם להחזיק את הראש מעל המים. אבל היום, גם הפנסיות האלה נשחקו בחצי כתוצאה מירידה חדה בשער הרובל. הם לא צריכים לקרוא את דוח העוני שהתפרסם לאחרונה, כדי לדעת שהם נמצאים עמוק בתוכו. Я получаю 2800, а сразу 2100 я оставляю для хозяина. Ну, сами подумайте. Потом начинаются высчеты. Телевизор 219, 59 красная кнопка, 80 без. На руки 200 шекелей. Ну, 300 это очень хорошо, можно жить на такие деньги. לפי דוח העוני של ביטוח לאומי לשנת 2013, כל פנסיונר חמישי בארץ הוא עני. כמחצית מהם יוצאי ברית המועצות לשעבר. אם אנחנו מדברים על גיל 80 ומעלה, אז הם מקבלים 4,200 שקל לזוג משפחה. אם המשפחה הזו שוכרת דירה, הם נאלצים לשלם 3,000 שקל מ-4,000 שקל. אז לא קל לתאר את עצמי מה נשאר להם לחיים. האם הפנסיה שהם צברו ברוסיה לא מסייעת להם? מדובר על אנשים שעלו ארצה אחרי 1992. הם מקבלים פנסיה מרוסיה. גודל של הפנסיה בממוצע כ-200 דולר לאיש. ממשלת ישראל לא עשתה ולא עשה עכשיו מספיק לאנשים האלה. בעניין לשפר את התנאי פנסיה של עולים שהגיעו לישראל בגיל 45 פלוס. אנחנו צריכים להגדיל קצבת זקנה בבסיס לכל פנסיונרים בישראל. גם עכשיו שיש בעיה בקפיצת הדולר ברוסיה, ב-40% הסכום שיכנס לחשבון של אותם אנשים יהיה ב-40%. Мы сравниваем, если при 30 я получала где-то там 1200, то сейчас я рассчитываю на 450, потому что банк забирает, эти забирают. Конечно, этот кризис, который сейчас находится в России, очень сильно ударит по пенсионерам, очень сильно, потому что некоторые получают еще меньше же пенсии, чем я, допустим, да? Получат, значит, еще да, 150-200 шекелей. Это смешно. Я не представляю, как сейчас мы будем жить. Не, я не могу себе представить. זה פשוט אסון. ואני כשרה לעלייה וקליטה, אני יזמתי בנייה על קרקע חומה. 4,000 יחידות דיור במרכז המדינה. עדיין אנחנו לא רואים התקדמות בזה, משום שעדיין תקציב לא אושר ואין כסף לבנייה. תוכניות אולי יש, אך תקציב עדיין אין. בזמן שהרובל קורס והבחירות בפתח, מי שכרגיל נופל בין הכיסאות זאת אלה ועוד רבים כמוה.